עוד דבר חשוב שצריך לשים לב אליו באישור העקרוני זה התשלום החודשי המקסימלי. מה הכוונה? אם אנחנו לוקחים משכנתה ויש בה נתונים שמשתנים חשוב מאוד שניקח בחשבון מה המקסימום לפי בנק ישראל שאנחנו נשלם. למה לפי בנק ישראל? כי הבנקים מחויבים להתחשב בתחזית של בנק ישראל הם מחויבים להתחשב במדד העתידי שצפוי לעלות לפי בנק ישראל ומה יהיה הריבית אם לקחנו מסלול של פריים שהוא משתנה כל חודש וחצי והפריים עולה גם בזה מתחשבים בתחזית העתידית אם בנק ישראל מעדכן את התחזית ואומר שהפריים צפוי לעלות לוקחים את זה בחשבון בתשלום החודשי המקסימלי אז בואו נסתכל לדוגמה אז ככה לדוגמה יש לנו פה באמת אישור עקרוני ואנחנו רואים שהתשלום החודשי הוא 3,500 אבל התשלום החודשי המקסימלי הוא 5,700. איך שהתשלום המקסימלי גבוה יותר ככה אנחנו יודעים שהמשכנתה יותר תנודתית, אוקיי? זאת אומרת שיש הרבה פרמטרים שמשפיעים על המשכנתה ויכול לעלות מ-3.5 ל-5,700 ואפשר גם להסתכל מתי לפי בחודש ה-360 שמה יהיה התשלום החודשי המקסימלי. פה במשכנתא אפשר גם להבין למה, כי אם אנחנו נסתכל במשכנתא פה, אנחנו נוכל לראות שהמשכנתא פה היא צמודה למדד, צמודה למדד, ובגלל שהיא צמודה, אז כן, המדד, לפי בנק ישראל, יכול לעלות כל שנה וכל שנה באזור ה-2.5%, אז כן, אז התשלום המקסימלי הוא יהיה בסוף תקופה, והוא יעמוד על 5,740. כמובן שהבנק ישראל לא לוקח בחשבון מה יקרה אם המדד יורד, כן, הם לוקחים בחשבון תמיד שהמדד יעלה, לפחות לפי התחזיות הנוכחיות.